זה לבלוג, אחי, לבלוג. עושים צ'קין. עושים צ'קין. נעשה ליאיר צ'קין, וכמובן... אם זה חרא ולוג אני מזיין אותך. דרה בן זונה עד שהוא מגיע. 3, 2, 1. הנה הוא. בוקר טוב, יא בני זונה. וואי, דרה, טוב, תנו לו להתרכז. הוא בחנות לגו, כוסים השטה. תראו מה קניתי. איפה כרטיס שלך? לא באמת. הקבוצה הגזענית של המדינה. ככה הם שרים על עצמם. אז אז שיש חדרים צמודים. חבר'ה, אם אפשר לשבור טלוויזיה בבקשה? די, לא מצליח. אל תפסיק עם זה. אני מת. וואי, כמו מה שעשינו לכם, מעניין. בוא'נה, תראה די, אחי. בחיים לא יקרה. טוב דעת. טוב דעת. ניצחת, אבל באיזה מחיר, אחי? לא, אחי, במחיר של התחממתי, אחי. מה הבאתם לשתות? הוא משאיר את הפן נגד... אוי בטוב! סטוב! הוא משאיר את הפן דולק. יא בן זונה. באמת, אחי. לא, שמע, זה נגיד לא חוקי באמת. סליחה. חווה את הפן. ציו! אני צריך לשתות את זה, אחי, רגע. בוא לים. בוא לים, מה מחכים להם בכלל? אנחנו בים, ביי. יש פה כוס. They fix it? אחי, הרבה יותר נטו. It's not cold in here. It's hot in here. יש פה איזה טכנאי של המושג. ורון, אתם רואים שהוא זוהר מזה, אה? הוא זוהר? קליל, מה אתה חושב? Stop, it's freezing, my friends. Let me tell you, the AC is on and on full power, but we are 4 men here. במתומן, אחי. במתומן. וואי, איך אתם רוצים חמם אותו, כמו שהוא עושה לי. חמם אותו. איפה הולכים? שומעים את הציקדות? מיסטר ורון נועם. רציתי להתחמם, אחי, הפסדתי את כל הכסף. אחי, זה הרגעים? אני מחר בא לך... לא, היה שם קרב מוחות, אחי. לא, דר ורסוס משין. שמע, בינינו, הקזינו של רודוס ספג מכה שכל הקזינואים בעולם הולכים להרוויח ממנה. ההתמכרות של דר. מקבל אותך, אחי. ממש טוב. השום? יש לו הטעיה למעלה. זה מטורף. הבאנו עוד במברדילות מבודינו. זה טוזיקי? נועם, לאן ממשיכים אחרי ה... אל תגיד סתם. וואלה, מרגיש לי תחילתו של ערב. לא נעים. טוב. אשמה טוב, עף לי העורף מהמזגן. קיקו, תן צפי לערב, אחי. תעביר, קח ותעביר. רגע.
Can we get some lemons? Can I get a higher? נכנסתי 200 פול על ניוטרל, ההוא יושב לי שם ב4 ג'קוזי פלואו. או נעים. לא נעים. קיקו. תביא מהזווית הרחב. טוב, זה בדיוק מה שבאתי לבקש. סבב ישראל, חי, פתח את החלומות. פתח, לא דרך. פאפ. יש פה אווירת קונגו, אחי. יש כאן בטון. וואי, MT-09, לא נעים, אחי. לא נעים. לא נעים. אחי, אתה מטורף. עופרי הבלוג, אחלה בן שלי, אחי. וואו. חוק האוטובוס. טמבל. נו נעים. לא נעים. שואו. חבר'ה, מזמין לכולם יום שישי היום. צלם את החרמון, אופי. קבלת שבת עם עופרה חזה. תגיד לי, מה, אילומינטי לא אמיתי? הוא של האוכל, זה אחד טמבל ככה. מה זה? הציעו לי להצטרף. אמרתי, אני לא מאמין לכם. עופרי, תראה אנחנו מצלם לבוא. מה אתה עושה, אחי? מה הבעיות שלך? מה הבעיות שלך? בואו לבריכה, מה, אתם מפרגנים? לא צוחק. יש לך סוואטשרט? מי זורק פה אבן על אחד העצים שיעופו מלא? סימג'י כבר עשה את זה. אני לוחש לפרפרים. אני אומר עכשיו נקרא לו פער, לא דר. פער. כבר מזל, אחי. יאללה, חבר'ה. לקזינו? וואי, זה טוב. צדיק. פילין, הנחת? אני יותר חתק קצת מהפרפרים, אחי. לא נעים. אחלה פער. כולם נהנים, תמיד יאיר בודק דברים שם. It's not good worker. לא גוד. מה? Maybe for you, but the next people they don't have experience for למה אתה יורד עליו, אחי? נראה לי אין לי פה. כן, שגירוס נראה לי, טוב. חבר'ה, שתו מים, חם היום. בוא'נה, יש בזה גזים. Oh, it's bubbly. Oh, it's bubbling. לא שומע כלום. וואי, די. די. אחי, יפתח חלון דחוף, אבל. הגענו למנבירה, מאור. לפני שהכסף שינה אותנו. מה, איזה קזינו, אחי. חייב 30,000 מכל אחד פה. This is the best. The best. אלה פה, אחי, אתה הולך לתחיים. דר נהיה אחראי סושיאל. הילד מצא את הייעוד שלו. We stuck outside. I'm speaking to you from your friends. Yeah. לא נעים. שיט. הריצ'ות. מה זה? איפה קיקו? קיקו לא מאמין. קיקו לא מאמין למה שקורה לו. אני כלבו של החיים. ומוכן. זרימה בתודה של שפע. בוא נעשה את הקזינו הזה! עולה הרעיון! עולה! תגן, קיקו שם עליי. לא שם עליו. מה, ידע חצי 50? לא נעים. חבר'ה, דר מעובר שכר דירה. אתה רוצה מזומן כאילו?
הלך הערב, דואר. תן יד, אחי, תן יד. יואו! נותן אני אזיין אותך, זה היה כליל, אחי. זה היה כליל, יא בן זונה. זוז, תרד עכשיו. אם זה אתה מת עוד אחד עכשיו. פיקו, סגור לי את הוולוג. אם זה לא הפתיח, אני מזיין אותך. לא תבוא